כן, בשנות ה-50, 60, רגע, רגע. תגיד, אנחנו נמצאים בשנות 50, 60, פה בחורשתה היו רק העצים הגדולים. אז החליטו מועצה אזורית ומועצה מקומית קריית שמונה לעשות פה גן לאומי. והחליטו איך לעשות, לחפות תעלות ולעשות בריכה גדולה. שהמים מגיע מדל. המים זורמים מתעלה מקיבוץ דפנה, מגיע לכאן וזורם מכאן, יורד למטה לנחל שניר. אז יש פה עצים שלפני 70, 80 שנה, 100 שנה. המזל היה שהיה פה מקום קדוש למוסלמים. בזמנו שהטורקים, בדרך כלל הם כרתו עצים בארץ בשביל להפעיל את הרכבת. שהלך מסיני לדמשק. אז פה את העצים פה לא כרתו. זה המזל שנשאר. עצים נשארו. אחר כך... מה אתה עשית בעצם במקום הזה? אחר כך שעבדתי על הבאגר, מחפר, איך שקוראים בעברית. קיבוצים. עבדנו כאן, אני וחבר שלי, עובדים, שניים עובדים. חפרנו תעלות וחפרנו את הבריכה הגדולה. בשביל לשחות. ועכשיו זה התפתח די גדול, התחלטו הרבה עצים, זה כבר קרוב ל-50 שנה, נהפך לגן עדן. הנה, העצים הגדולים האלו, זה מה שהיה בחורשת טל. חורשת טל, אני לא יודע על שם מי זה טל, אבל בכל אופן קרא חורשת טל. אם תסתכל כאן, העץ הכי גדול, הנה העבה הזה מול. תראה אותו. פה היה, באים פה ימי שישי שבתות, חץ קריית שמונה היו באים פה לעשות פיקניק. אמא, מה את זוכרת מפה, מהמקום הזה? הייתם מביאה אתכם עם לול, שהייתם תינוקות? היה פה הרבה פעמים מופעים. מופעים היה, היינו עושים פיקניק והיה נורא נחמד. זהו. היה פה הרבה פעמים, אני פעם זוכר שבשנות ה-60 הופיע פה שושן דמארי, זמרה, ואנחנו כולנו ישנו לדשא ושמו זה, היה 60 ומשהו. שמו במה, היא הייתה למעלה ושרה ואנחנו היינו, ונדמה לי שעודד והיה תינוק, היינו שמים, הוא התחיל לפחות שהחזקתו ביד, ישבנו על הדשא, על השמיכה. לול היינו מביאים, הכל, מה? זה, בשבתות היינו מביאים הכל, והיינו נוסעים על האש, ועם ההורים, הייתי נוסע לקריית שמונה, לא חזור 3 פעמים, להביא את כולם, עם ג'יפ. היה מאוד נחמד. תומר, רצית שהוא יספר על הקטע של קיבוץ כפר בלום עם כן. העבודה בשדות? כן. בעצם זה היה לפני שהוא הגיע לקריית שמונה. נכון. אתה יכול קצת לספר על התקופה? אבל בוא תספר איך שהגעת לפני, זאת אומרת כן, רגע, תתחיל, רגע, חכה. מה, תתחיל, תגיד את השם קיבוץ כפר בלום, שידעו כאילו למה זה מתייחס. כשהשתחררתי מהצבא, באתי לקריית שמונה, אז קראו חלצה, לא היה קריית שמונה. הלכתי ללשכה, אמרו לי, יש עבודה טרקטוריסט בכפר בלום. אתה רוצה? אמרתי, כן, אני עבדתי בטרקטור. נתנו לי פתק, משקת עבודה, הלכתי לכפר בלום, ברגל כמובן, וישב במזכירות, אמרתי, אני קוראים לי כך וכך, פתק מהלשכה, אמרתי כן. הראו לי מרחוק עם אצבע, אמרתי, אתה רואה טרקטור שם חופר? כן. הוא אומר, לך לשם,
קוראים לו יהושע, תגיד שאתה טרקטוריסט, שאני שלחתי אותך, קראו לו אז גרשן, הוא היה במרכז המשק. הלכתי לשם, הוא אמר, כן, לקח לי טרקטור, הוא ראה שאני חורש, ופתאום נעלם לי. ואני באתי שם 9 עד 12, הוא אמר לי, ב-12 הוא לאכול. שם טרקטור, חיביתי אותו, באתי לקיבוץ, אכלתי בחדר האוכל, ואכלתי עד 4-5. אחר כך אמרו לי שאתה צריך לישון בכפר בלום, אמרתי בסדר גמור. נתנו לי איזה חדר קטן, קוראים בית רדה. לא היו לך הורים פה. גרתי שמה, ויופי, היה לי הכל, והייתי אוכל בחדר אוכל בכפר בלום, והיו מחפשים לי את הבגדים, מאוד אוהבו אותי בגלל שהייתי עובד טוב. רגע, ומתי התחלת לעבוד על הבאגר בעצם עם הבריכות דגים? זה היה שם גם? כן, לא. אחר כך. בשנת 60, עבדתי מ-53 עד שנת 60. 60 אמרו שכבר ילדים שהם גדולים, כבר לא צריכים שכיר, טרקטוריסט. לך תעבוד, סידרו לי עבודה במועצה אזורית גליל עליון, לעבוד על באגר. ואז התחלתי לעבוד על באגר. מה עשית עם הבאגר? בבאגר עבדנו בבריכות דגים. התעלות היו נסתמות. מהסוף, היו מנקים. ואחר כך היו תעלות גדולות שהיו מעבירים מים מהבריכות. היו צריכים להעמיק אותם, לסדר אותם. אמא, את זוכרת שהוא היה עובד על הבאגר? את באה לראות אותו? כן, אני הייתי בא לבקר אותו. ילדים, עודד ויורם, כבר היו יותר גדולים, הייתי לוקח אותם איתי, נכון. יושבים על באגר אתה היית מביא דגים הביתה? זה בריכות דגים, היו נותנים לנו הרבה פעמים, אומרים אריה, זה דגים? אמרתי כן, נותנים לנו דגים. הייתי לקח לדוד. קרפיונים בייחוד מגדלים אז, לא היו מושתים, קרפיונים מביא הביתה. גם בורי, אני זוכרת. לא, בורי פה לא היה בריכות. אמא, את היית מבשלת את הדגים? כן, בטח, וגם הוא היה לוקח לדוד שלו. היו נותנים לי הרבה, אני נותן לאמא שלי, נותן לדוד שלי, כן. הכל, פעם נתנו לי דג גדול מאוד. באיזה גודל? איזה 4-5 קילו. לקחתי איתי לבית שאן לדוד שלי. אז יש לך הרבה זיכרונות מהכפר בלום. כן, בכפר בלום עבדתי על אדמה, חרשתי, דיסקסתי, זרעתי. הוא היה מקבל משכורת. עם קומביין קצרתי, אחר כך את הקש עם מכבש. כבשתי ועשינו חבילות. אחר כך עם חבילות הם מביאים על עגלה, מעמיסים, מביאים את זה למטבן באמצע כפר בלום, בשביל הפרות. מה עוד היו מגדלים שם? תפוחי אדמה, הייתי זורק תפוחי אדמה, אחרי 3 חודשים שהגודל, היה קומביין של תפוחי אדמה, מוציאים, ופועלים באים מקריית שמונה, עושים את השקים, עושים את תפוחי אדמה, בשקים, וקושים אותם בזה. היה 400-500 דונם, ולוקח שבוע-שבועיים להוציא וזה, ואחר כך מעמיסים את כל השקים האלו על העגלה, מעבירים למטבן, לקיבוץ. בחורף היו מוציאים אותם ומנקים אותם, וכל הגודלים שמים, קושרים ושולחים לתנופה. היו עוד קרובי משפחה שהיו עובדים פה בחקלאות או רק אתה? אני ועוד 2 חברים שלי. איפה הם היום? היום אחד בשוודיה, חיפה? והשני בחיפה, שהוא פנסיונר גם כמוני, וגר בקריות בחיפה.
הרי זה שנוסע לשוודיה קראו לו מנסור. והשני גואל. הוא היה בחורה אחת שוודית שבאה בתור מתנדבת, עבדה בכפר בלום, הכירו אחד את השני, לאחר חצי שנה הוא לקח אותה לשוודיה. בגלל שהוא היה גבוה ושחור. עיניים שחורות, היא התאהבה בו. היום הוא גר כבר 55 שנה, שוודיה. 56 גר בשוודיה. יש שם את התמונות עם הצבא שלהם שהם יחד. טוב. כן, בואי. כן, בוא מפה. נאזן. אין מים. לאט. ליד מה שלא רואים את זה. אין כרגע מים בתעלה. נכון, אין מים. בקיץ יש מים. תצלם את העצים הגבוהים האלו. אם יש גשר כזה, אפשר לעלות. תראה, כל התעלות האלו אנחנו חפרנו אדמה, אחר כך הם באו ועשו בטון עברים. שנייה, דקה, ספר את זה עוד הפעם. כל זה חפרתי, אני ועוד אחד חפרנו עם באגר, אדמה, במים זרמו. אחר כך ראו שזה התעלות מקלקלות מהזרימה, עשו אבן עם בטון. בהתחלה עשו מדרגות שזרימת מים לא יהרס את זה. תראה איזה גובה בחדווה, תראי. רוצה לעבור את הגשר? בשביל מה? יש פה בונגלוס. בוא, יש פה את הלינה הזאת. לינה כפרית. גם זה רחוק מפה, לא? כן. גם זה שמה. היום כשאתה רואה את התעלה הזאת, כן. ואתה יודע שאתה חפרת אותה, זה ממלא אותך בגאווה? כן, עשינו עבודה. כל אזרחי המדינה נהנים מהמים שזורים בתעלות, הכל. עכשיו אין מים, אבל בקיץ יש. בקיץ זורם מנחל דן. אני שומעת שם זרימה. שומע, תומר? יש שם זרימה של מים. בוא נראה איפה זה. אבא, אתה יכול ללכת שם לראות איפה שיש זרימה של מים? אני לא יודע, לא שומע זרימה. אני שומעת. זרימה של מים. כן, גם אני שומע. כן. בכלל לא קיושים פה. הנה, פה אני שומעת זרימה. נכון. עכשיו אני שומע. הנה, שמה יש. בוא תראה. בוא נראה משמה. הנה, פה יש, אתה רואה, אתה אומר? אתה יכול לצלם פה את ה... ויש פה זרימה של מים. הנה, פה. אתה רואה את זה? כן, כן, כן. איזה יופי זה. נכון? יפה. הנה פה, הנה זה בא משם. ככה זה יורד, כנראה זה פה ומתחבר כן. לאגם. כן. אבל... כי שמה יש מחסום, בגלל זה מים לא זורמים פה. הנה, אפשר לראות שם את ה... הנה, שמו.
בטח. בטח. מפל הזה? יופי, זה ככה הולך עד לאגם. קטע הוא טבעי. קטע זה טבעי, זה מלכותית שפר. אם לא היו עושים מדרגות, היה הורס את הכל. מהזרימה. בוא נלך לרחוב כבר. לשבת פה כאילו, להתכונן? בוא שבת כרגע. שאני אדבר שנייה כאילו על גם... פה בחורשת טל זה אחד מזיכרונות הילדות הכי יפים שלי שאני זוכרת. כל הפיקניקים שהיינו עושים פה, המים הקרים שהיינו בקושי יכולים להיכנס אליהם בקיץ. יש מפל גדול ליד האגם, ושם היינו מתרחצים וקופצים. היינו פה כמעט כל שבת. אבא היה עושה הלוך חזור לקריית שמונה, מביא את כל המשפחה. היינו עושים פה על האש. ממש כולם, כל הדודים והדודות עם הילדים. היה לנו מקום קבוע שהיינו יושבים שם ליד עץ גדול. היה לנו ממש כיף גדול, והיינו מחכים לזה כל הילדים ליום שבת, לעשות פה את הפיקניק. וזה ממש עכשיו כאילו לחזור אחורה לילדות, 40 שנה אחורה, כשאני באה למקום הזה עם אבא. המקום קצת השתנה, השקיעו בו הרבה, אבל... למה עשו פה גדר? למה עשו פה גדר? אני לא יודע. זה הפרדה בין הלינה הלילית, יש פה לינה כפרית כזאת. כאילו שהם לא יוכלו משם להיכנס לפה. הנה, תראה, זה חשמל. טוב, יש מים, יש צפרדע. איפה? יוסי, תראה, איך קוראים לזה? יש לזה איזה שם, ירית, לא ירית, איך קוראים לזה? אמרתי איך קוראים לך השם שלה. זה קופצת, תראה? דווקא עכשיו היא לא קופצת. אוי! בוא. איפה השני שבאנו? פה, יש גשר כזה שאנחנו... נגישה. פה. פה. אני אקח, תודה.
עוד אחת נדמה לי. קופת חולים, לא? כן, איפה יש קופת חולים? פה לא קופת חולים. אז בקופת חולים מסתובב. הנה, שם אין. הוא נכון. כן. זה קופת חולים. איפה זה קופת חולים? ראיתי פה. הנה, זה קופת חולים עדנה. פה. כן. הנה. פה תכנסי. עשו את רחוב ללא מוצא. כן, כן, זה קטע. אז קטע הזה זה מותר להיכנס. על הכל לא, אבל ניכנס, נסתובב. תראה איזה וילה. מה זה פה, בית? כן. איזה וילות בנו. זה לא ראיתי את זה. כן. רוצה לדבר עם משהו, לשמוע אותך? כן, כן. פה זה רחוב שאני גרתי, אתה מתחיל? אתה כבר, כן. פה אני גרה, הייתי גרה פה, גדלתי פה. גדלתי פה. בוא נראה לך מסביב. הבית. אמא לאט פה, יכולה לרדת? יש פה מדרגות, סוג של מדרגות. תדברי על אבא. אבא, אתה נשאר פה? בסדר. לאט. רגע. בסדר, תכף אנחנו נדבר. אמא, בואי מפה, אמא, מהשביל הזה. לאן את הולכת? אני פה. רגע. תיזהר, את העצים האלו אמא שלי שתלה. כל העצים האלו. אבא שלי בנה את הבית הזה, הקטנצ'יק, בשביל אמא שלי גידלה פה עזים, והיינו שותים כל בוקר לפני בית ספר, היינו הולכים, היא הייתה עושה לנו גבינות והכל מהעזים. פה. איפה יש מעניין? לא, זה דלת פתוח. לא, הדלת זה פתוח. סגור. עכשיו ערוץ. פה היה לנו מעיין, היינו שותחים, הולכים לשחות ורוחצים בגדים ומשהו כל כך היה יפה. כל זה היה מעיין, עכשיו יש צמחייה. אי אפשר, שום דבר לא רואים כלום. לא רואים כלום עכשיו. תספרי על העצים של הפיקנים. פיקנים, אח שלי שתל פה 40 פיקנים. עכשיו הכל כבר... השכנים באים לוקחים הכל וזהו. הנה, פה היה עץ תאנה. תאנים היה, הנה הוא שם. תאנה גדול. הנה, נכון, הנה הוא ועץ תאנה שם שם. תאנים, והיה פה רימונים. אמא שלי הייתה עושה משתלה פה. מהרימונים. אמא, מה סבתא הייתה עושה מהרימונים? היה פה רימונים, היא הייתה עושה בקבוקים, והייתה נותנת לנו. מה זה היה? זה היה בשביל מאכל. בשביל המאכל, כן. בשביל מה? בשביל חורשת שלו, חורשת. היא הייתה עושה, אני זוכרת אותה עד היום יושבת וסוחטת את הרימונים. ממש רימון, והייתה עושה צנצנות כאלה קטנות. והייתה מחלקת את זה לילדים. וזה בסיס לחורשת שלו, למאכל הפרסי, שעד היום אנחנו אוכלים אותו. עד היום אמא עושה אותו ואנחנו אוכלים אותו, אבל כשסבתא הייתה עושה זה היה הכי טעים, ממה שסבתא הייתה עושה.
נכון. וואי, וואי, וואי. זה עץ, אפשר להביא את זה ליורם? את מה? זה. מה זה עץ של ה... לא יודעת מה זה. לא נראה לי, מה? איפה לא זה? עץ של מה זה? של פיתמים. תיקנו? צריכה עם מה חשבת? הרבה שורשים. בבית הזה אני תרסתי. פה היו אירוסים? פה היה אירוסים. שכינה, היו גרים פה שכנים. אז היא אמרה, אנחנו נעשה פה אצלי את האירוסים. פה התארסתי. ומפה התחתנתי, ואנחנו הולכים עכשיו לבית של גרים. פה, תחבי. אין לי כבר. המתוק. פה זה היה ממול הכניסה. פה. לא, זה היה פה. ממול הכניסה ממול. פה קרוב, זה היה העץ של איפה הוא? בטח הוציא אותו. איפה? איפה? כן. כן? כל זה יהיה משאירים שפלה. היא נהנתה מזה. מה זאת אומרת? היא נהנתה מכל הדברים האלה. אתם אכלתם מזה, היא אכלה מזה, למה? טוב. מפה אני התחתנתי, ועכשיו הולכים לשם, לבית שלה, שגרנו. זה קטן. יש עוד. זה אותו עץ? מה? זה אותו עץ שהיה כשהיית קטנה? כן, זה אותו עץ. בטח. מלא פה. מלא שקוליות. עזבי בוא, קטנים, זה לא שלי. זה עצים, זה כזה, זה שקוליות קטנים, אמא. זה לא סוג עצים לא, שקוליות. זה גדל משהו. גדול. זה מוזנח עכשיו. מה? רואה מפה זה זורם מתחת, תסבירי. פה היה מעיין מלא מים. פה, הנה. מעיין מלא מים. מפה זורמים, הולכים לשם, היינו הולכים, מתרחצים עם זה, הנה. עכשיו סגרו אותו בגלל מים... עושים בקבוקים מזה. סגרו אותו, עושים בקבוקים, זה מעיין. זה נותן מים. בטח זרקו אותה גם כן בבית אבות. זה זרימה. אין. זה זרימה כמה. אין. יש, תראה כמה. שם יש מעיין כזה קטן. היה כזה יש. צינור, אני זוכרת, היה צינור כזה. או. אתה רואה את כל התוספת הזאת, החדר הזה? Ja.
זה מקלט. כל החדר הזה, תוספת, זה חדר, זה נקרא חדר ביטחון. וכולם בנו, בזמן כל הקטיוש, הבתים בקריית שמונה בנו להם. עשו להם את התוספת של חדר ביטחון בזמן של הקטיושות. זה חדר מבטון. כל פעם שהייתה הפגזה, כל המשפחה הייתה צריכה להיכנס לחדר ביטחון. זה עצים של רימון. היה מתמלא, אני ואמא שלי היינו באים, כותבים מזה רימונים ועושים מזה אוכל. עד עכשיו יש לי בקבוקים בבית. תגידי את השם, מה הייתם עושים מזה? עושים שלא חורשת, אני יודעת. רוב הנער, תגידי את השם. רוב הנער, נכון. זוכרת. כל זה היה רימונים. עוד יש למעלה רימונים. כמה סגוליות. התעייפת? מה? מה זה? תסתכל שמה. אריה, אריה, אתה יכול בבקשה לספר את מה שאמרת עוד הפעם? מה? מההתחלה תגיד. מההתחלה, אתה יכול לספר את זה? פה, איפה שיש לנו מה זה דברים פה? תגיד. תגיד, ברחוב. הרחוב הזה, זה הרחוב הראשי היה. יותר בקריית שמונה לא היה, רק הרחוב הזה. כולנו, בשבת, אתה רואה שכולם יוצאים החוצה מהמעברה, מטיילים פה. הלוך וחזור, הלוך וחזור. ומה שעוד היה לעשות, היה פה צליב גדול, עושים סרטים, מביאים סרטים. יושבים על ספסלים, מביאים סרטים. עכשיו, אם הרבה פעמים היה שיריב בין הצעירים, מערבים ספסל, זורקים אחד על השני, גמרנו, יוצאים מהקולנוע. אתה זוכר איזשהו סרט ספציפי שראית פה? כן, אבל אני לא רוצה להגיד מי. מי זה עדה. אני זוכרת שהיו מביאים לפה, לקולנוע, את כל הקונג פו שאז היה. כן. תום קרוז? קונג פו, כל ה... איך קראו לו? סרטי פעולה. יו, איך קראו לו? זה ש... וואי, שכחתי את השם שלו. ברוס לי. ברוס לי, זהו. הסרטים של ברוס לי, אני זוכרת שהיינו רואים את זה, שהיינו קטנים בקולנוע. היה קולנוע אחד, אחרי זה בנו עוד קולנוע. כן. שניהם כבר לא קיימים. צחק שדה. מה זה הרחוב הזה? צחק שדה זה הרחוב שגרנו בו, איפה שהבית היה. איפה שהבית. פה היה גן ילדים, מאיפה גן נלך? פרטי של זה, מאיפה נלך? נראה של גנץ. איפה יש, אפשר לעצור לראות את לצלם את הבית ספר. אנחנו עוד ניכנס את המעלת. הנה, מפה לא? נצלם את הבית ספר, הנה, מפה אפשר. איפה הרחוב שלנו? תכף הוא יתחיל. זה עולה למעלה לבית ספר. כן, הנה, מפה יורדים לרחוב. הנה, מפה יורדים. כן. אין השחד אין השחד הכל. פה יצר חניה. פה אתה רוצה לצלם את הבית ספר? לא רואים מפה, זה למעלה חדווה. אחרי מלמטה כבר לא רואים אותו, אבל... תכף. פה. איפה היינו? פה למעלה? לא, הנה, בית שלנו למטה. קטע זה, מה קרה? רגע, אני רוצה שתומר יצלם את הבית ספר. אין בית ספר, לא רואים.
קדמה, בואי שנחזור למעלה. לא צריך. איך נעלה למעלה שנחזור, אבא? עושים סיבוב בחזרה, נעלה למעלה. לא צריך יותר. אמא, שקט, את לא צריכה לצאת. דבר לא צריך. מה? איפה בית ספר? שני המבנים האלה, זה היה בית ספר. הלבן שם ובצד השני? כן. אוקיי. פה היינו עולים כשהיינו ילדים קטנים בכל המדרגות האינסופיות האלה. מדרגות שמטפסות עוד הרבה עד למעלה לבית הספר. אני זוכרת שהמדרגות זה לא היה נגמר, היינו עולים ועולים ועולים. בנו את בית הספר הזה, בית ספר חדש. כשאני באתי ללמוד, הוא היה בית ספר מאוד חדש. איפה בית ספר? בית ספר עכשיו לא רואים אותו, הוא שם מאחורי הזה. מאחורי העצים. לא רואים את הבית ספר עכשיו. וזה הרחוב שגרתם? כן, זה רחוב יצחק שדה. אחרי זה אני חושבת שינו את השם שלו לברזילי, אם אני לא טועה. פה שהיינו עולים במדרגות לבית הספר, זה לא היה נגמר, היינו עולים ועולים ועולים. וכשהיה חורף והיו גשמים ורוחות, אז אבא היה לוקח אותנו בג'יפ, והיינו לוקחים עוד כמה שכנים איתנו מאחורה, ואבא היה מסיע אותנו בג'יפ עד לבית הספר למעלה, כדי שלא נצטרך ללכת בגשם ובסופות את כל הדרך הארוכה הזאת. היא הייתה דרך מאוד ארוכה, לטפס בהר למעלה לבית הספר. יצחק הנשיא? נכון. יצחק הנשיא, זהו. זה היה השם של בית הספר. שכחתי אותו. פה בקטע הזה זה היה הגן שלנו. כל המתחם הזה זה היה גן ילדים שלנו. לא לטלוויזיה. אולי זה יגיע פעם לטלוויזיה. עכשיו אנחנו מצלמים לעצמנו. אתם רוצים לצלם לטלוויזיה? כן. כן? כאן? אנחנו פעם גרתי פה. לפני המון שנים גרתי פה. וגם אני למדתי שם בבית ספר הזה. בבית ספר אמיתי? כן. למדתי פה בכיתה א'. הייתה לי מורה חיילת. הייתה מורה שהייתה בצבא. והיא לימדה אותי בכיתה א'. לכם יש מורות חיילות? לא. לא? יש לנו רק אחת. רק אחת? אבל היא גם לא מורה. היא גם לא מורה? היא חיילת אבל? כן? כן, קטע הוא נשאר. קטע זה, זה ברזילי, זה היה שר הבריאות מפ"מניק. סגן ראש העיר המפ"מניק אומר, מה, אין, אז הוא טוב, קטע הזה נעשה על שמו. שמו את קטע הזה על שמו. ככה זה. זה קריית שמונה. איפה בית שלנו? איך, מספר 25, נכון, אבא? זה היה יצחק שדה 15 נדמה לי. 15 או 25? נדמה לי 15. פה בעצם. פה. הנה
הנה ברושם של אבא שלך. לכי. רגע, כן, תכף נראה מאיפה נכנסים. מה השינוי הזה? כן. עשו מלמטה. הנה, מפה עולים... לא, עשו מלמטה. כניסה מלמטה? לא, הנה, פה יש כניסה. פה זה פה, שמה. זה? תכף אנחנו נרד למטה באוטו, אחר כך נראה. הנה, זה הבית? בוא נצא, נראה, אני יודעת. תסגיר, תפתחי. לא, זה לא זה. כן, אבל זה לא בית. שלום, איזה מספר זה? איזה מספר הבית? 25. 25, פה גרנו, מה את אומרת לי לא? אבל הנה, משם היום. מי זה גרנו? אנחנו גרנו פה לפני 40 שנה. יותר! לפני 56 שנים. לפני תמר שחר? לא, 40. אני מכרתי לשחר. אתם מכרתם לשחר? בדיוק, גברתי. אז בואו חווה. למטה יש בואו תראו, אנחנו עשינו עכשיו אנחנו עושים סרט. עבודת שורשים. אבא שלי בן 80, אנחנו עושים לו סרט. אז אתם מכרתם לשחר? כן. אנחנו מכרנו. ואיפה אתם גרים? גרים ברמת גן. ברמת גן. אז בואו אז תראו. הנה, אז היינו נכנסים משם, אמא. משם הייתה הכניסה. כן, כניסה. איזה משפחה אתם? משפחת שרון. זה היה קראו שירז. שירז. אז קראו שירז. המשפחה שלנו אביזדה. נביזדה אני מכירה. זה כל האחים והאחיות שלי פה. מוטי נביזדה, הוא זה למד אח שלי. איתי בכיתה. הוא אח שלך? כן. הוא למד איתי בכיתה. וואלה! באמת? וואלה! ונתן וזיווה. וואלה, פה עשו את זה חדש, זה לא היה. זה לא היה. ולמטה יש? למטה יש, אנחנו נראה. למטה אנחנו בנים. אנחנו נראה לך, קודם בואי תראה את הבית. הבית תראי, הוא משהו אחר. הכל השתנה, מה זה? הבית הוא השתנה. הכל השתנה, הכל. זה המרפסת. אנחנו היינו חברים טובים של תמר שחר וקנינו כן. ממנה את הבית. משחר. כמה קניתם, אפשר לשאול? זה לא מזכיר לכם את הבית. איפה? בטח שלא. כמה באמת קניתם? זה כבר לפני 10 שנים. נו. 150 אני חושבת, $1,000 או משהו, לא זוכרת. אנחנו כאן מכרנו ב-36,000. לא. שקל. לירות. לירות. מכרתי 47. נו, זה מזכיר לך את הבית? לא, זה היה שיכון ארוך. ככה, זה אמא, היה, זה זה היה... לא, זה היה מרפסת. ככה זה אוקיי, היה. המרפסת. הנה, פה, משם. הבית הוא פה, הבית הוא פה. נכון, אבל זה- משם היינו נכנסים. זה הקטע של הבית. כן. מה אתה מצלם ככה בלי לבקש? תראי, אין דבר, צלם. מה היה? זה היה דו משפחתי. כן, יודעת. זה לא יקר. קניתי כשהייתי, התחתנו ב-54, ב-55, תסתכל עליו. אמא. קנינו חלק ההוא. כן. חלק כזה היה טאג'י, נאג'י קראו לזה. הוא יצא, ברחתי המידע, קניתי גם את זה. את הקיר האמצעי פתחתי, עשינו. אחר כך, ופה היה לכם הסלון. פה המקום הזה היה כן, הסלון. ככה. פה זה היה הסלון. נראה. אז עכשיו כבר לא סלון. אני יודע, אבל נראה. איפה השירותים שאני בניתי? השירותים היה פה. זהו מה אני אומר. אנחנו שינינו את הכל. הכל שירותים. פה זה היה חדר שינה. פה זה היה חדר שינה. כן. פה זה היה חדר שינה. איפה חדר הביטחון? חדר ביטחון? חדר ביטחון פה. או, חדר ביטחון? פה זה היה לכם איזה חדרון קטן. נכון. שנכנסים לחדר ביטחון. נכון. נכון, זה חדר ביטחון. היה לנו חדר ביטחון, אני לא זוכרת. זה החדר ביטחון. זהו חדר ביטחון. אבל אנחנו גם שינינו אותו, כי פתחנו חלונות ושינינו. כן. ופה יש עוד חדר, אז פה היה מטבח. פה. כן. אבל הילדה ישנה, אז אני לא אפתח. כן, בסדר. לא לפתוח, לא לפתוח. פוסטר מקלחון וזה. כן, פה זה היה החדרון הקטן הזה שעובר לזה. כן, לחדר ביטחון. כן. לא היה לנו חדר ביטחון. פה. כשיצאנו, בנו. אני לא זוכרת. אנחנו ברמת גן שבנו את החדר ביטחון. באתי ואני בדקתי הכל. הייתי איזה יופי, משגיח. בית מעוצב. כן? מדהים. זה החתן שלי, הוא ארכיטקט, גם עוסק בבנייה. מדהים. אנחנו שינינו הכל, פשוט הרסנו הכל, הכל. בטח, ויש שיקום. ומה יש למטה? למטה נראה לכם, יש לנו חדר שם, גם יחידה. כן? כן. רגע, אבא, בוא נצלם פה. תצא גם איפה מסביב. ש... עוד בא לי עכשיו שאני מוכרת את הבית.
מוכרת? הבת שלי צריך לבוא, הוא חושב שאני מוכרת. בעלי עוד חושב שאני מוכרת את הבית. הוא מוכר? אני רוצה תגידו לי, איפה שאתם מוכרים. כן? כן. אנחנו נגיד לך. אני אתן לך טלפון שלי, יעקב. האיש הזה. יש לך עט? לפני שחר. לפני שעברנו לשחר. שירז. הנה, הוא בא לקחת את הבית. אני. אתה באת לקחת את הבית? כן, רוצה להוציא אתכם. זה בית שלי. כמה אתם מוכרים? באמת, כמה מוכרים עכשיו דבר כזה? בא לך. לא, כמה מוכרים עכשיו? מיליונים. זה הרבה כסף. למטה. ואני מסתכל בנתח הבית, היה עמודים, הבאתי שופל, נכנס, הוציא, שפך. המגרש אחורה זה גם בשבוע, מילה, הוציא, עד לגובה שאפשר כבר לעמוד יפה. כן. ועכשיו צריך לבנות. הגעתי יסודות. הגעת ממש עד היסודות הראשונים. טרקטור. היסוד. עכשיו מה? היסודות צריכים לחזק אותם. נכון. אז מה עשיתי? שמתי ברזל מסביב, בטון, זה, כן. בטון ועשיתי עליו זה. אבל למה לא עשית את זה אחיד? מה אחיד? זאת אומרת, זה הולך בצורת, זה לא מלבן. לא, ככה היה. לא, אני מתכוון, למה לא חברת עוד? לא, אי אפשר. למה אי אפשר? לא, אי אפשר. בגלל שאני ארוס את אתה רוצה בעד להתמוטט? לא, אי אפשר. זה. כן. אז... ועשיתי רצפה, מים חמים, ברז, בסוף היה ברז, מים חמים, ויש חור, חפרתי בחוץ, אני יודע. חפרתי בחוץ עם שופל, עשית מה שנקרא בור ספיגה. כן, בור ספיגה. אני יודע. הבאתי אבנים, זרקתי בפנים אבנים, שהמים ייכנס בזה. איך אתה יודע שבור ספיגה? כי אני טיפלתי בזה, גיליתי את זה, חשבתי שתמר, קניתי את הבית מתמר. הם לא יודעים. הם לא ידעו שזה, לא, הם ידעו שזה בור ספיגה. כן? אז יכול להיות שאמרתי להם. הם ידעו את זה. יכול להיות שאמרתי להם. אני, כשבאתי לא ידעתי שזה בור ספיגה. אחר כך גילינו. לא עמוק, זה הכל איזה מטר וחצי משהו אבל כזה. עשיתי ביוב. אני העברתי את הביוב מכאן, עשיתי ביוב מסביב לבית. זאת אומרת, אין לי כאן ביוב. אתה מבין? והיה מרפסת ביוב, כן. בניתי מרפסת הנוצלות. יש שם הנה, מרפסת? זאת. זה המרפסת? זאת המרפסת. אנחנו סגרנו. איפה עמודים? מברזל? עשיתי עמודים ברזל. עד פה. אנחנו הוצאנו, כן. זה החתן שלי בנה. יופי. אנחנו במקום העמודים מברזל? לא, הייתה פרגולה. כן, פרגולה, אבל לא. יכול להיות שהם עשו פרגולה, עשיתי מברזל. לא, אנחנו לא מצאנו פה ברזל. זה כן הם הורידו. עץ ורעפים. כן, יכול להיות שהם הורידו. מכרתי להם בזיל הזול. מכרתי להם. טוב, אז זה... כן, אבל מה, היה קטיושות, והבן שלי לא הרגיש טוב. מהפחד הם מקים משלשל. אז אמרתי, אני צריך בית, אמנם בניתי בית עם קרקע, עם הכל, אבל בין שזה. אז אמרתי, דן מה, אנחנו נמכור. ראיתי בתוכנית שלך, כן. כאילו תוספת, כאילו מדרגות. מרפסת. מדרגות שיוצאות מהיחידה הזאת, כן, ועולות למעלה. כן, וחוץ מזה יש מרפסת. הגש תוכנית ואישרו. זה היה מאושר המרפסת? כן. מרפסת מה? מעל זה? כן, מעל העמודים. ההמשך של הבית. המשך בית, בדיוק, מרפסת. וזה אושר. זה אושר. שילמתי כסף ומוצא זרי. זה טוב מאוד. לא כמו היום שכל אחד בונה כמה פעלים. כן. בוא נראה למטה, בוא. בוא. אני אשמח להראות לכם. איך יורדים למטה? לא מפה? אבא לאט. המפתח אצלי ביד, נו. יאללה, בואי. בוא תרד למטה בלאט. מה זה עשו למעלה? זה יופי. עמודים. כל הברושים שהיו למטה אנחנו שתנו. עצים של זה, של זיתים. אני יודע, הם נשארו, לא נגעתי בהם. זהו, אני שתלתי. הם נותנים המון פרי, חבל. כן, אני שאלתי. אני שתלתי עוד הרבה עצים. כן, אני רואה. בבקשה, תרד. אבא, איך קראו לשכנים פה מצד ימין? מצד ימין זה היה ביטון. יעקב חכם. יעקב חכם, לא, אחרי זה היה ביטון. כן, הם מכרו ויצאו לחיפה. כן. היה לו ילד ג'ינג'י שהייתי משחקת איתו כל הזמן. נכון, יעקב.
היה לי פה משחקים לילדים. אני שתלתי עוד הרבה עצים, תסתכל, מר שירז. וואו. תסתכל כמה עצים שתלתי. כן, כן, פרי. כן, כן. לא, אני מחליק לו את היד. תחזיק לו ביד. והפיקן תחזיק לו עבר על ביד. הזמן, איזה עץ. זה משלך הפיקן? לא. תראה כמה עצים אריה. וואו, זה חדש, זה לא... הפיקן נותן על... כן, הנה, זה החדר שבנינו, עדנה. זה לא שיניתי כלום, רק שיפרנו אותו בפנים. איזה יופי. עשינו מזה יחידת מגורים יפה. וואלה. בטח. אפשר להזכיר את זה. הנה, תראי, בואי תראי. אני יודעת, וואי. בואי תראי. לא ישתנה, לא ישתנה. היה פה עמודים ככה. כן, אני יודע, רק שמנו כן. גבס. גבס איתה. גבס, הנמכה. לא כן. ישתנה, איזה יופי. זה, את רואה חדווה? פה, אני לא אשכח את זה, פה הייתה מיטה, וכשהיו קטיושות, היינו נכנסים מתחת למיטה, כל המשפחה מתחת למיטה, כאילו זה מה שיגן עלינו, המיטה. פה היה מים חמים ומים קרים לא, שם. אנחנו עשינו פה מקלחת. אוי שתהיה בריא הלוואי. עשינו פה מטבחון, כן. כן, אבל אני עשיתי את היסודות אני בניתי. זה יחידה, כל זה כן, אנחנו יופי. בנינו. הבן שלי זה מקלחון, יופי, יפה יפה. מאוד. יפה, יפה. אז זהו, אני כל הזמן שאלתי למה זה נשאר. זה כן, היסוד של הבית. זהו, עכשיו אני מבין, זה היסודות. אם לא הייתי עושה, הבית היה מתמוטט. זה היסודות, מה קרה לך? וזה מה כאילו- קרה? זה כאילו היסוד, נכון? זה היסוד כן, האחרון. כן, עכשיו תראה מה קרה פה. בזמנו כן, הגיעו לסלע, כן. סלע גדול, ענק. אז הפסיקו לחפור. אז על הסלע, על הסלע הם שמו את הברזל ואת היסודות. בדיוק. כן. אז זה אחרי צריכים לפוצץ את הסלע, כולה, אז לא אני עשו נורא את זה. מתרגשת. אתה מבין? ממש כל הגוף שלי צמרמורת. כן. אנחנו, תמר הרי נפטרה. שחר. שחר נפטרה. גם שניהם הוא, נפטרו, גם... וגם אשתו. כן, אני יודע. יורם אני- היה מבוגרת. היה בשבי. גיורא, לא גיורא, יורם. יורם שהיה הבן בשבי. הגדול, לא... ושחר, לא של... שחר הוא היה טייס מסוק, כן. ואחר כך היה מהנדס, למד הנדסה בטכניון בחיפה. הבן מהבן הראשון שלה. כן. אז הם יורם נפטרו, שחר, אבל היא... השם האבא השני. כן. אתם הזכרתם פה למטה? הבן היה גר פה. הבן גר פה עד עכשיו. יא, אנחנו רוצים להזכיר את היחידה הזאת. תזכיר. למה לא? סטודנטים, יש לך מספיק בתל חי. כן. ינשקו לך את היד. אז תמר למשל, תמר, רצינו שהיא אנחנו תבוא רוצים לראות, לסגור היא את לא זה רצתה עכשיו, את זה לבוא. לסגור. היא לא רצתה לבוא, את תמר. הפרגולה הזאת לסגור. תמר, כן. אנחנו היינו חברים שלה, הם אתה מבין? די ואז אני בית. מרוויח עוד 12 מטר בפנים. ומאוד רצינו שהיא תבוא לראות את הבית. אני מעביר את הדלת הזאת. את רואה פה? גברת אסתר, פה בכוונה עשיתי רחב. בזמנו עשיתי רחב שקל להיכנס ולצאת ועשיתי חלונות. כל החלונות האלו בזמנו אני עשיתי. 7 שנים, האחים שלי קצת יותר, כי אני הכי קטנה. אבל את הברושים, שזה נראה לי הברוש האחרון שנשאר, את לא, הברושים... פה אנחנו לא הורדנו. אבל אנחנו לא הורדנו. איפה הברושים? איפה בצד הברושים? בצד זה? הורדנו בצד ההוא. אבל איפה בצד זה? הנה, אבא, זה כן, נשאר. אבל פה היה גם ברושים. היה, אבל הורידו את לא, זה כאן כנראה. אנחנו לא הורדנו. לנקרי, היה פה לנקרי. לנקרינו, הבית שלו עדיין, הוא עדיין בחיים. כן, הוא בחיים? הוא בחיים אבל לא פה. אבל את כל עצי זה הפרי בית האלה אנחנו שתלנו, זה כל בית זה סיעודי שאני לא בטבריה. שלנו. כמה שטח יש פה? יש הרבה שטח. יש שני לנו דונם. דונם, לא, דונם 100. דונם 100. עם הכל, מרחוב עד רחוב? דונם 90. איזה יופי. 97. פה בעיר לעשות דבר של מי זה? עשיתי, זה דייר חדש. זה דייר חדש. זה בנו, היה לקח את מגרש השטח משחקים. ממימון. ומימון? לא, בלי שהוא ידע. בלי שהוא ידע, הוא לקח לקחו ממימון? ממנו בלי שהוא ידע. הוא לא היה פה. אשתו מתה, והוא בבית אבות. הוא בבית אבות בטבריה. והילדים לא פה, יעקב. לא, אירית, יעקב ושרה. יושב פה בנאות מרדכי. כן. הבן השני זה בחולון נדמה לי. כן, יש לו... ואירית ושרה גם כן. לא יודע, לא מכיר אותם. לא מכיר. לא, לא. אתה רואה את זה? האבנים האלו? כן. העבדים של החומה. כן, הבאתי, איך קוראים? גם זה שלך, הנה גם החומה. הזאת. חכה, אני תכף אגיד לך. קריית שמונה, למה? תכף אני... אמרו לה, והיא לא כתוב שם. אז הבאתי מרמת הגולן, דרוזי, זה בדיוק אחרי מלחמה. הביוב יש פה. הבאתי אבנים לא, אני יודע, ובנו את אבל הקיר. ביטלנו אותו, זה בור ספיגה. את הקיר הזה, למה שחפרתי כאן, היה פה קיר.
אז צריכים אחרת זה לכם. אתה רואה את הבריכה שם, הבריכה הזאת? הנה, תראי, שם פה צינור לביוב. היה פה, עשו ביוב. כן, היה פה ביוב. חפרתי פה שדה ביוב. אבל לא כל היה ביוב, ופה, היה בור פה היה גם בור קטן. כן. יש מתחת לזה חצץ עם צינורות. אוי, כמה שפך. אתה יודע למה צינורות? אז לא היה שביל. הגשם נכנסים משם, נכנסים בתוך הבית הרגינה ונכנסים פה. יום אחד באתי ראיתי פה מלא מים. נכנסים דרך הקיר. ולאן הצינורות הולכים? הצינורות נכנסים מים לכאן, לכאן. כן, ולכאן. פה יש גם כן הבאתי. כל הכבוד לך. אני אגיד לך. אז לזה התכוונת, פה עשית תוכנית למרפסת? פה. כן. היו כי תוכניות ראיתי, אני נכון. זוכר את התרשים של ההיתר בנייה, כן. ומופיע כן? שם מדרגות חיצוניות כאלה. נתתי איזה תוכנית, היה פה ארכיטקט, שם דרכת התאריך, ושילמתי למועצה אזורית. אבל כל שיזפתי כל בניתי גמר. ראית מהצד השני, אבא, מלמעלה, איפה שאת העצי זית והזה? כן, הם עשו את זה יפה למעלה. בוא, תראה. יש לי תמונה על העצים שם, שהייתי מטפסת על העצים. פה היה, עשיתי נדדה לילדים. יש לי תמונה שחיות בה. חבל שלא יהיה תמונה, הייתי מראה לך. אנחנו עכשיו נסגור גם את זה. איפה? את הקטע הזה נסגור. למה? נחבר אותו לשם, נקבל עוד 12 מטר. לא, הוא מסכים. אני פנסיה. בן כמה אתה? 65. תהיה בריא, הלוואי. תזכירו אותו, אני בפנסיה. את אישה מגיל 60. אתם- מה עשית? אתם פרטים. נכון. היא פרס. נכון, שירז. נכון. שירז זה- שירה זה איש שנולדתי. איש שנולדתי. עדי, אח של מוטי נביזאדה. מוטי נביזאדה. מוטי, כן. משפחת נבזר זה שלי. זה אחים שלי. והיא כהנים. יש לי חתן פרסי ואני מה זה מברך את הקדוש ברוך איך קוראים לו? נתן לי חתן פרסי. איך קוראים למשפחה שלו? הוא ירושלמי. ירושלמי. אבל הם עברתו, זה בר שלום עכשיו. לא, אבל הם עברתו את זה, השם... תראי, הנה, עשו פה לימונים, תראי. אין כמו חתן, חדווה. אין כמו חתן... עדנה, תראי, לימונים. כן, הכל יצוע. זה פה עשיתי תפוחים. הלכתי ממועצה אזורית, חתן באמת... ראיתי תפוחים, משעת תפוחים, אבל מה? זה